ולסיום, לפני ארבעה עשורים התקיימה בתל אביב בורסת נגנים תוססת שהתרכזה בקפה נוגה. עשרות נגנים הצטופפו שם כל יום, ממתינים להזמנות להופיע בחתונות, באירועים, במועדוני ריקודים, כשאיש עוד לא העלה בדעתו שבכלל אפשר לבלות בלי לשמוע ברקע את להיטי סן רמו בביצוע חי. בשולחנות שבפינה ישבו חברי להקות הקצב הראשונות, סצנה נפרדת, ויחסים מאוד מורכבים נרקמו בין שתי האוכלוסיות הללו. כמעט חצי מאה אחרי החליט חבר באחת הלהקות לקבץ שוב את חבריו, ועל הדרך לאחד את הלהקה ולספר את סיפורו של דור קפה נוגה. הכתבה של אילן לוקאץ'. היינו הכי לקי שאפשר, היינו בתקופה הכי טובה, הכי שמחה, הכי מוזיקלי שאפשר. היה פה מפגש של הנגנים, של אמנים, ומפה היו יוצאים כל מיני הרכבים להופעות. לא היה מקום, אז לא היה פייסבוק או דברים כאלה. לא היה טלפון. אז רוב החלטוריסטים עשו כרטיס ביקור עם טלפון של קפה נוגה. של קפה נוגה. שמים וילה, טלפון! היה כאן מלצר אחד נורא מצחיק. יאשה! יאשה! עד שהוא היה מביא לך את הקפה, חצי קפה נשפך בדרך. אנחנו כן היינו מתרכזים באזור הזה, והם כולם היו מתרכזים שם, והיית שומע... שם היו החלטוריסטים. חיים, אתה פנוי ב-23, אולמי שושנים. מה הוא? אולמי לחיים ב-27, אתה פנוי... ככה זה היה כמובן. תוך דקה הייתי מקבל כפולות ומשולשות, הייתי מלא את הפנקס, אולמי לחיים, אולמי הנוצאת. בסוף הערב תמיד הם היו נפגשים בכיכר מילאנו, והבוחר היה אומר, איפה הבוכתות? כבר 30 שנה משחקים ביליארד בקפה נוגה. המרפסת הגדולה נסגרה מזמן, ואין סימן שיעיד על מה שהתחולל כאן בשנות ה-60 וה-70, במקום שבו עומדים היום השולחנות הירוקים. לפני חצי מאה ישבו פה מעמד הפועלים ומעמד הביניים של המוזיקה בארץ. תור הזהב של להקות החתונות, תזמורות הריקודים, הנגנים להזכיר. לא כתבו עליהם בלעיתון, ונערות לא תלשו שערות בהופעות שלהם, אבל בלעדיהם לא היה קם אירוע. הסצנה שלהם סבבה את בית הקפה בפינת פינסקר אלנבי, בורסת הנגנים הגדולה. היית בא לפה, לא יכולת לזוז. ואחד צועק על השני, והמלצרים רצים, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה לשתות? קפה הפוך, זה, צעקות וברמקול היו פתאום, מחפשים את זה, מחפשים את זה. חצי המקום כאן היה פתוח, חסר כזו גינה. וחצי המקום הזה שם היה פסנתר בכיוון ההוא. והרכבים שהיו מתארגנים בנוגה היו באמת הרכבים די מזדמנים. מי שהיה פנוי, מה אתה מנגן? בס? יאללה, תביא, יש לנו בס אחד. נון קפיבו Non t'ho saputo amar, Roberta. בערך 150 להקות הסתובבו בקפה נוגה בימיו הגדולים. הביקוש היה עצום, כי אנשים אהבו אז לרקוד לצלילי להקה אמיתית. הם הגיעו צעירים מאוד, וכשהתגייסו לצהל השתבצו רובם בלהקות הצבאיות. אפילו המנצח המיתולוגי של תזמורת חיל האוויר, אריך טייך, היה מגיע לקפה נוגה לנהל משם את העניינים. עצרתי פה לפגוש חבר'ה, והוא שאל אותי, מה קורה איתך, עדנה, את מופיעה? אמרתי, לא, ואני אשמח מאוד. בצבא ניהלו הנגנים חיים כפולים, בבוקר חיילים, בערב חלטוריסטים, רק שהמשטרה הצבאית לא תעלה עליהם. בריביירה בבת ים ניגענו לפני שנים, ואני חושב שמישהו מתזמור את חיל האוויר רדשי, ופתאום בחוצ'יק ממצח, אז כולנו התלבשנו, ואת יודע, ושקדנו של מלצרים. עד הייתי הכי עשיר מאי פעם, כי קיבלתי, נניח, היו לי שתי חלטורות בשבוע, זה 40 לירות. את האוטו קניתי ב-800 לירות. זאת אומרת, תבין רק את הפרופורציות. היה לי יותר כסף מאשר למפקד שלי בצבא. נגני החלטורות היו מיומנים מאוד. לא היה שלאגר איטלקי שביקשת והם לא יכלו לשלוף או לאלתר איכשהו.
לא עשינו חזרות, היינו מגיעים שעה, שעה וחצי לפני זה. הוא היה, היה מקבל את המילים, נפתלי יודע לנגן מאוד יפה, ודני דורון משתלב, ואבי חצוצרן מצוין. אהבו אותנו מאוד. שנים רבות חלם משה אבני להפגיש מחדש את הלהקה שלו ואיתה את כל הדור של קפה נוגה שהתפזר מאז על פני הגלובוס. לכנס את כל ותיקי הסצנה לערב חגיגי ולעלות לבמה עוד פעם אחת, כמו אז, בגיל 18. רוני, שהוא הזמר המופלא שלנו והוא עכשיו, הוא פשוט נשמע מדהים. פגשתי אותו לפני שעה אחרי שלא ראיתי אותו 45 שנה, ורוני, וחיפשתי אותו. בוא נעשה דימיקוונדו, יותר יפה. דימיקוונדו. דימיקוונדו זה מהר מדי משמע. למה? אצבעות האלה זה מרגרינה, חמוד שלי. דימיקוונדו צובדת. שנת 67-8 הייתה לנו תזמורת שנקראה בחוץ, בחלטות, נקראה The Young Generation, אבל בעצם היינו חיילים, היינו תזמורת בקו"ם, שנגנה בכל המסיבות של הצבא. אנחנו היינו תזמורת היוקרה, חוץ מתזמורת חיל אוויר כמובן, שהם היו תזמורת מדהימה, אבל הם לא הרקידו, אנחנו הרקדנו. זה לא יעזור, זה נשמע קצת דביק, אבל זה ממש מרגש. האפשרות הזאת פתאום לנגן ביחד, כולל כל הטעויות גם. הייתה לנו את הפינה שלנו, ששם היינו נפגשים, והיינו גם במיעוט, אתה יודע, הם היו הרבה, אנחנו היינו קצת. הטופוגרפיה של קפה נוגה שיקפה את מפת המוזיקה בארץ. במקביל לסצנת החלטורות, ישבו בשולחנות נפרדים חברי להקות הקצב. הרוקיסטים הראשונים, חלוצי הדיסטורשן בארץ האקורדיון. היינו באים, אתה יודע, כולם עם שער ארוך. עם בגדים של סאז'ן פפר, אתה יודע, אנחנו... כי אנחנו היינו ילדי הפרחים בעצם, ומה שעניין אותנו זה ביטלס, זה הנדריקס, זה לצפלין, כל הדברים האלה, אתה יודע, שם היינו, שם... זה היה הקטע שלנו. הרוק הישראלי האלטרנטיבי גדל בקפה נוגה, אם כי הקפיד שלא להתערבב בשוק העבודה ששקק במקום. שלוש להקות הובילו אז את הסצנה, שהיום היינו קוראים לה אינדי. האריות, הצ'רצ'ילים, ועוזי והסגנונים. הייתי כאן מגיל 15, עד גיל 17, 17 וחצי, גג. צפיני זה היה כל העניין הזה. ב-17 וחצי כבר נסענו ללונדון, וזה בסגנונות. וזהו, וכבר לא חזרנו לכאן. זה כבר, זה היה הסוף שלנו מבחינת קפה נוגה. ביום רביעי שעבר סוף סוף קרם החלום של משה אבני אור וגידים וגם כמה מיתרים. כמה טוב שיש פייסבוק. היי, בבי! איפה אתה? לוס אנג'לס. יסטרדי! אחרי חצי מאה הייתה גם התקרבות היסטורית בין החלטוריסטים לרוקיסטים ואפילו לג'אזיסטים. אני לא מאמין. זה קרה. הוא ניגן אצלי בחתונה. הוא ניגן אצלו בחתונה. עוזי מוס היינו ביחד. כן, נכון. אני הייתי האורגניסט, הוא היה חצוצרן. היו שני להקות. הם לא נשמעים כל כך זוזמוס. אני אפיל, היה תזמורת מערבי ותזמורת מזרחית. קומאוני סדה מטוסי פיוטריסטה. למשך לילה אחד קם לתחייה סגנון שלם שנשכח, והם היו שוב נערים, כמו אז כשנפגשו לראשונה בתור לסרט של קליף והצלליות, ולא ידעו שכל חייהם עומדים להשתנות.
נוסטלגיה זה לא מה שהיה פעם.